אנחנו ממשיכים בלימודנו המרתק והנפלא בספר דת תבונות מאת רבנו הקדוש הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו זכר צדיק לברכה, שהוא לא זכה שיש מזגן, ואם הוא היה זוכה בוודאי היה מבקש שידליקו אותו. עכשיו אנחנו בסימן למד וב, אתה אומר שהוא עובד? טוב, אם אתה אומר זה בסדר. אנחנו בסימן למד וב, אנחנו מעמיקים במשמעות של המושג ייחוד, וראינו שהייחוד, כדי להבין אותו צריך להבין אותו דרך ההפך שלו. מה ההפך של הייחוד? חמישה הפכים יש לו, בסדר? מהם החמישה הפכים? אז יש חמש דעות, דעותיהם של עובדי עבודה זרה, שהם בעצמם מתחלקים לשני חלקים. אבל העבודה זרה היה מן הראשון שלהם אמרו שתחת האל העליון יש הרבה אלים. ולכן ראוי לכבדם, להריצם, להקים פולחן למען אותם האלים. זאת היא השיטה הראשונה, הפוליתאיזם. השיטה השנייה יותר מפותחת, מאוחרת יותר מבחינה היסטורית, השניות. נכון? השניות, הדואליזם, שטוענים שיש שני אלים בלבד, האל הטוב והאל הרע. זאת השיטה של של זרתוסטרה. שני האלים הם אהורה מזדה והרימן, מוזכרים בגמרא. ויש בכל זאת איזושהי התקדמות בתפיסה הזאת, כי זה הפעם הראשונה שהעולם האלילי בנה את השקפת עולמו על יסוד מוסרי. מלחמת הטוב ברע, או הרע בטוב. כשבכל זאת עדיין זה רחוק מן הייחוד האמיתי, הדעה השלישית היא דעת המון האנשים. אני קורא שוב, כאן זה במהדורה של מכון רמח"ל, זה בעמוד כף גימל. הדעת השלישית היא דעת המון האנשים שחושבים שדברי העולם הזה הולכים לפי חוקות טבעם שהטביע הבורא בתחתונים, והשתדלותם וחריצותם הוא המועיל ועצלותם הוא המזיק. כעניין כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כן, זאת גישה אחת, מטריאליסטית בדרך כלל. על כל פנים, גישה שמעמידה אל משנה. האל המשנה זה הטבע. אתם בטוחים שזה עובד? נראה לי שלא, אבל טוב, איך שאתם רוצים. כל אחד והאמונות שלו. לגבי המזגן התכוונתי, כן? מה? מה אתה אומר? טוב, לא רוצה להטריח אף אחד. זה המשך. טוב, אז בכל מקרה, יש לפעמים זה אינטואיציות מסוימות, אני חושב ש... טוב, אז בכל מקרה, יש, הדעה השלישית אומרת שיש אל משנה, הטבע. השיטה הזאת היא היום השיטה השלטת בתודעה. כן? רוב בני האדם מתייחסים אל הטבע. לפעמים קוראים לו הגורל. רצה הגורל. זה ביטוי שהוא ביטוי כלאיים. איך אפשר שהגורל ירצה משהו? אבל או הרצה הטבע, הוא התכוון, הטבע מתכוון, וכדומה מהביטויים האלה, שהם מצויים בהשפעת הפילוסופיה היוונית, ובפרט הפילוסופיה האריסטוטלית. אבל עד עצם היום הזה, זה חזק מאוד בתודעה של בני אדם. יש חוקות הטבע. עד כדי כך שרגילים לזהות את הטבע עם השכל. לכן דבר שחורג מן הטבע יקרא דבר הסותר את השכל. נכון? ככה רגילים לומר. הרבה פעמים אנשים אומרים, היהדות מאמינה בדברים שהם נגד השכל. מה נגד השכל? הניסים. נו, ומי אמר שהנס זה נגד השכל? הנס זה רק נגד הטבע, לא נגד השכל. אבל זה פחות או יותר עד כדי כך השתרש בתודעה של בני אדם, שזה הפך להיות התודעה המרכזית. בכלל, המושג טבע,
צריך, כדאי לברר אותו, מאיפה הוא הגיע. המושג טבע בעברית הוא לא מושג עברי. בעברית לא אומרים טבע. אלא המילה טבע היא תרגום של מילה ערבית, הטבעה, שהיא בעצמה תרגום של מילה יוונית, פיזיס. פיזיס, מזה פיזיקה. והנחת היסוד שיש מאחורי המושג הטבע או הפוזיס בשפה יוונית או נטורה בלטינית, זה מין היפותזה כזאת, זה מין הנחת יסוד, איזה השערה, שלכל יש חוקיות נתונה, בסדר? ולכן אם יש חוקיות נתונה לא ייתכן שיש שינוי בדבר הזה, בסדר? אבל בלי מבסים המחזיקים בדעה הזאת, אפילו אם הם מונותאיסטים, כלומר מאמינים באל אחד, בעצם מאמינים בשני אלים. האל הראשי, אפשר לומר נשיא הכבוד של הקוסמוס, ומה שמנהל ברצינות את העולם, הטבע. בסדר? זו התפיסה שמקובלת היום. עכשיו, לזה יש תוצאה מעניינת לגבי האדם. האם האדם בסיפור הזה הוא בן חורין או שלא בן חורין? האם האדם הוא נתון בעצמו לחוקיות ברזל או שלא? וכאן נחלקו הכיוונים. יש המחזיקים בשיטה שהכל נתון בידי הטבע, ובכלל זה גם האדם, ואז יוצא לפי זה שהבחירה החופשית היא סוג של בלוף. נדמה לך שיש לך בחירה חופשית, אבל באמת אין לך. אתה בעצם לא אישיות, אתה מכונה שנדמה לה שהיא אישיות. התפיסה הזאת מצויה בפוזיטיביזם במאה ה-19. גם בימינו, בסטרוקטורליזם למשל, יש כיוונים כאלה שנוטלים מן האדם את האישיות שלו. זאת התפיסה האחת. ואז יוצא ש... אלוהים, אם הוא קיים בעולם כזה, זה סוג של שד, זה דמון. כן? כלומר, העולם כולו נתון למכונאות מוחלטת, שנוטלת כל משמעות מן האדם. אני לא זוכר מי זה היה, פילוסוף שאמר, היה פילוסוף שאמר, אני לא זוכר מה שמו, אני מעדיף להאמין בכל האגדות שבתנך, בברית החדשה ובקוראן, מאשר לחשוב שאין לעולם משמעות. מעניין התפיסה הזאת, אני לא זוכר מי זה שאמר את זה, מעצבן אותי. טוב, זה יחזור בעזרת השם. עכשיו, אבל יש תפיסה יותר מתונה, שאומרת לא, יש לאדם בחירה חופשית, למרות שהכל נתון בידי הטבע, ועולמו של האדם מקבל את המשמעות שהאדם ינסוך בתוכה. מה? שהאדם ינסוך בתוכה. אתה לא יודע מה זה בתוכה? ינסוך. כן. יוד, נון, סמך, וו, כף סופית. ינסוך הכוונה יצוק. כמו לנסך. אתה ממלא, בסדר? כלומר, האדם הוא בעצם בונה את המשמעות של עולמו. יש תפיסה כזאת אצל האקזיסטנציאליסטים, במיוחד אצל היידגר, כן? שבעצם העולם הוא דף חלק. הוא לא חסר משמעות, אבל אין לו גם משמעות. מה שיקבע את משמעותו של העולם, זה מה שאתה תחליט לעשות מן העולם. אתה בעצם מייצר את המשמעות. ואז יוצא גם שזה נותן עוצמה אדירה לאדם. זה עושה אותו אל שלישי. כלומר, לא רק יש אל משנה, שזה הטבע, בתוך הטבע יש עוד אל נוסף, וזה האדם. האדם מכוח האוטונומיה שלו, ויש הרבה נתונים במציאות שמראים לכאורה את הצדק של הטענה הזאת. אנחנו רואים שהאדם הוא היצור ששינה יותר מכל את העולם. בסדר? את עצמו ואת העולם עמו. עד כדי גם סכנה לקיומו של העולם.
זאת אומרת ש עכשיו התפיסה הזאת שבה יש בעצם שלושה אלים, האלוה והטבע, ובתוך הטבע האדם, האדם הכל יכול השליט, זאת היא העמדה שרמח"ל מביא כאן. מובן? אז אני רוצה לקרוא את זה שוב. הדעה השלישית היא דעת המון האנשים שחושבים שדברי העולם הזה הולכים לפי חוקות טבעם שהטביע הבורא בתחתונים. כלומר, הם מסכימים שאכן יש טבע במציאות, ואפילו מוכנים לומר שהטבע התחיל מאלוהים. זה בסדר, התחיל שם. והשתדלותם וחריצותם הוא המועיל, ועצלותם הוא המזיק. כעניין כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ותפיסה, זה מובן, התפיסה היא קצת מורכבת, אבל זה התפיסה המקובלת בעולם המערבי היום, לא בעולם המזרחי. בעולם המערבי, ואת זה הם ירשו מהפילוסופיה היוונית, יש הנחת יסוד שהאדם הוא המידה של הכל. האדם מודד את הכל. במקור זה אמירה שאמר אותה פרוטגורס, ושאחר כך התגלגלה בעולם המערבי, שהאדם הוא מידת הכל. יש רק בעיה אחת עם זה, אז איפה אלוהים בסיפור הזה? אם האדם הוא מידת הכל, אז איפה אלוהים? התשובה היא שאלוהים הוא בפריפריה. האדם במרכז ואלוהים בפריפריה, במידה והוא קיים. כלומר, קיים או לא קיים זה לא כל כך משנה, אבל העיקר שהוא לא מפריע. לפי התפיסה הזאת, המשטר הפוליטי המועדף זה הדמוקרטיה הליברלית. הדמוקרטיה הליברלית מעמידה את האדם בתור ערך עליון ובמרכז כל היש, וזה בעצם תולדה של התפיסה הזאת. עד כאן מובן? עכשיו, יש איזושהי אמונה קצת מיסטית בעולם המערבי, והיא שכל אדם בעולם שואף לדמוקרטיה ליברלית. כולם רוצים להיות דמוקרטים ליברליים, ואז יש הפתעות. ההפתעה, למשל, כאשר האמריקאים היו סבורים שהעיראקים צמאים לדמוקרטיה. ולכן מספיק שטנק אחד יגיע קרוב לבגדד, כדי שתהיה הפיכה, וסדאם חוסיין, הרודן הנורא, ייפול. פתאום גילו האמריקאים שיש בעולם מרחבי חשיבה שונים מן הנחות היסוד של העולם המערבי, וזו הפתעה גדולה. הוא הדין לגבי רוסיה הסובייטית ועוד כמה דברים כאלה. אז באמת זאת שאלה, האם רוב בני האדם, סתם אדם, שואף לחופש, לדמוקרטיה ליברלית? דבר אחד ברור, שבעולם המוסלמי לא. העולם המוסלמי, וזה המשרדי החוץ של העולם המערבי גילו קצת מאוחר, העולם המוסלמי איננו רואה ערך באוטונומיה של האדם, ואפילו במידה רבה מתנגד לזה. לפחות באסלאם הסוני, הבחירה החופשית, האמונה בבחירה החופשית נחשבת לגידוף כלפי מעלה. אם אתה אומר שהאדם הוא בן חורין, אז אתה פוגע בשלטון המוחלט של אלוהים. ולכן הדיבורים על דמוקרטיה, חופש וכדומה, נחשבים לאמירות נוראות ואיומות בעיני העולם האסלאמי. כן? אפשר לדעת את זה. אבל אז יוצא לפי זה שהמאבק שמתקיים היום בין העולם המזרחי לעולם המערבי, כיוון שהוא מאבק ערכי, אין לו סיכוי להיפטר אלא על ידי מאמץ ערכי, וצריך למצוא את המפתח של הדבר הזה. מהו המפתח לפתרון הסכסוך בין המערב לבין המזרח? מה? הפתרון זה אצלנו, כן, כידוע. דיברנו על זה כמה פעמים, אז לא צריך לחזור על זה. עכשיו אני חוזר לתפיסה שהיא בעצם תפיסה מערבית פילוסופית שרמח"ל מציג כאן, שהבורא ברא את העולם, אבל עכשיו העולם מתנהל על פי הטבע בלבד, ובתוך הטבע יש מקום לאוטונומיה של האדם לתת משמעות לעולמו. בסדר?
עוד יאמרו, עכשיו כאן הרמח"ל מוסיף דבר שהוא לא לגמרי מתאים לדרך הראשונה. מה? לא, של בני אדם. וחריצותם של בני אדם הוא המועיל לבני אדם, ועצלותם של בני אדם הוא המזיק לבני אדם. כעניין, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. זה מה שאמרנו שיש כמין אל שלישי. יש אל ראשון בורא, יש הטבע הוא אל משנה, והאל השלישי האדם, שהוא שליט בעולמו לעשות כרצונו. בסדר? עכשיו, הרמח"ל מוסיף כאן סעיף לאמונה הזאת, לתפיסה הזאת, שהיא לכאורה לא בדיוק מתאים למה שהוא אמר עד עכשיו. עוד יאמרו, הכל תלוי במזל. ומקרה אחד לכל, ואין כאן אלא הדרך הטבעי, לא יותר אם להיטיב אם להרע. מה זה המזל? לא, זה לא גורל, זה הכוכבים. מזל זה הכוכבים, זה אסטרולוגיה. עכשיו, האסטרולוגיה היא לא בדיוק תואמת את התפיסה שדיברנו עליה מקודם. האסטרולוגיה אדרבה אומרת שגורלך נתון בידי הכוכבים. נכון? אז זה נכון שבתוך העולם המערבי יש גם ניסיונות להמעיט את כוחו של האדם ולתלות את הכל בהורוסקופ. למשל, יש דברים מאוד עמוקים בהורוסקופ. בחודשי החורף אומרים לך, תיזהר מהצטננות. אתה עלול להצטנן, שזה דבר באמת אמיתי. וגם בחודשי האביב אומרים, תיזהר מהשקעות לא זהירות. זה נכון. תמיד צריך להיזהר מהשקעות לא זהירות. בתחום הרומנטי, אם תשתדל, יהיו לך הצלחות. אם לא, אז לא. בסדר, זה דברים עמוקים מאוד. עכשיו, אבל ייתכן שכאן הביטוי אצל רמח"ל, הוא לא במובן הרגיל של המילה, של הכל תלוי במזל של הכוכבים, אלא במזל, כמובן בהשתדלות שלך, בכל זאת. יכול להיות. טוב, בכל מקרה זאת היא השיטה השלישית. הדעה הרביעית היא דעת, אגב צריך לשים לב שבכל הדעות האלה שרמח"ל מנגיד אותם לייחוד, יש בכל זאת צד של אמת. צריך כל פעם לברר את הניצוץ, מה אמת ומה לא אמת. אנחנו בסימן למדוו, עמוד כ"ח במהדורת מכון רמח"ל. השאלה אם זה המדורה שיש לך. הדעת הרביעית היא דעת גויי הארץ האומרים חטא ישראל אין ישועת לו באלוהים סלה חס ושלום. כסף נמאס קראו להם. מה זה השיטה הזאת? הנצרות והאסלאם. הנצרות והאסלאם סבורים שחל שינוי בהנהגה האלוהית, שבימי קדם, הזמן העתיק, עם ישראל מילא תפקיד מאוד משמעותי, אבל זה נגמר, התפתח, זה הגיע למרחבים אנושיים אחרים. זאת היא השיטה שביסודה הנצרות, אבל גם האסלאם במידה מסוימת. עד כאן ברור? כי הקדוש ברוך הוא בחר בהם ונתן להם הבחירה בידם להיות צדיקים או רשעים. כלומר, עם ישראל יכול היה להיות צדיק או רשע, והם הרשיעו לעשות. ומנעו ממנו יתברך כביכול שיוכל להטיב עוד להם כעניין צור ילדך תשי. מה זה תשי? או תשכח, או הכוונה, אתה מתיש אותו. והוכרח לעזוב אותם. כאילו הקדוש ברוך הוא, יש לו מחויבות להטיב רק לצדיקים. אז אם עם ישראל מפסיקים להיות צדיקים, אז לא מגיע להם יחס מועדף. והוכרח לעזוב אותם ולהחליפם באומה אחרת חס ושלום. מפני שאי אפשר להושיע. עכשיו, מה שמעניין בשיטה הזאת של הנצרות, זה שהרצון האלוהי נתון בזמן. הוא נתון בזמן ההיסטורי,
ולא מחוץ לו. לכן הוא עלול להשתנות. זה קצת הקטנה של אלוהים. ואורך הגלות מורה לכאורה על זה. הוא מפחיד הלבבות שאינם חזקים באמונה האמיתית. כלומר, האמיתי זה מאוד קשה. בזמן רמח"ל עבר זמן רב מאז החורבן. ועם ישראל ממשיך לרדת מדחי אל דחי, ובוודאי שאין לו שום ניצוץ של עצמאות מדינית, ולכן כל הדיבורים על עם נבחר, על מלכות ישראל, כל הדברים האלה נראים כבלוף אחד גדול, איזה מין התאבנות, נכון? אז זה מה שהוא אומר, שהגלות היא מייאשת את בני האדם. טוב, אנחנו כבר לא נמצאים בעמדה הזאת. היום הסימן השאלה הגדול הוא על הנצרות. כן? קיומה של מדינת ישראל, לכאורה זה מערער את כל היסוד של הטענות האלה. ולכן אפשר לומר, יש מאמץ אדיר מצד העולם, יורש הנצרות והאסלאם, להתמודד באופן אובססיבי עם הבעיה הזאת. כן? היום העולם המערבי ממשיך לפעול כמו הנצרות, גם כשהוא הפסיק להיות נוצרי. וצריך להבין למה. אני פעם אמרתי לקבוצה של כמרים, אמרתי להם, אתם צריכים לדעת שהעולם המערבי הוא היום הרבה יותר נוצרי מאשר כשהוא היה דתי. אני לא יודע אם זה מנחם אותם או לא, אבל הסברתי להם מדוע. בגלל שכאשר אדם הוא נוצרי בתודעה, אז עד כמה הוא נוצרי? עד כמה שהוא מוכן להיות נוצרי. מוכן להיות הרבה, אז הוא הרבה, מעט, מעט. אבל כאשר האירופה נעשתה חילונית, אז הנצרות עברה לא אל המודע, אלא אל התת מודע. והתת מודע הקולקטיבי של העולם המערבי ממשיך לתפקד כמו העולם הנוצרי. לכן זה הרבה יותר חזק. כלומר, אנשים הם נוצרים בעל כורחם בשעה שהם חילונים. בסדר? כלומר, התפקוד, הייתי אומר, התפקוד התקשורתי, הפוליטי, הסוציולוגי, הוא ביחס ביחס לעם ישראל ולמדינת ישראל, שהיא היהודי של העולם, כמו שהנצרות מתייחסת אל היהדות, ועם כל המחלות התיאולוגיות שזה גורר איתה. בסדר? אולי אני אסביר נקודה אחת שהיא חשובה. הייתה טענה של היהודים נגד הגויים כל זמן הגלות. היהודים ישבו בגטו והם היו צדיקים. הגויים היו בעולם והם היו רשעים. אז היהודים אמרו לגויים, אתם רשעים. הם אמרו את זה ממש? לא, לא אמרו את זה ככה. אבל זה היה השדר. השדר הזה נקלט, כן? גם הגויים ראו, מי שטרח לראות את חיי היהודים, ראה שהיהודים צדיקים. אז הייתה בעיה. אם היהודים צדיקים, אז אולי זה קושיה לנצרות. אבל הייתה תשובה. התשובה הייתה מונחת בכיס באופן אוטומטי. אתם, היהודים, בגטו. אז אתם לא צריכים לטפל בעולם. לכן אין פלא שאתם צדיקים. אנחנו הגויים מטפלים בעולם. אם הייתה לכם מדינה, הייתם רשעים כמונו. ולכן זה השקיט את המצפון הגויי במשך תקופה ארוכה. יש רק בעיה אחת, שבתשנ"ח קמה מדינה יהודית. ואז עולה חשש. אם היהודים יצליחו להקים מדינה ולהיות צדיקים, אז אולי זה ישמש ככתרוג רטרואקטיבי על כל תולדות העולם המערבי. זאת בעיה. ולכן יש אובססיה מתמדת של המדיה העולמי, מזה 40 שנה בערך, אולי אפילו יותר, להוכיח דבר אחד, שמדינת ישראל היא מדינה רשעה. למרות שאנחנו המדינה הצדיקה ביותר בעולם. אבל זה
צריך להבין, כשאנחנו מנסים להבין מאיפה האגרסיביות, אפילו חסרת ההיגיון שאנחנו שומעים בהשמצות הבינלאומיות, וזה חודר גם ליהודים, היהודים משוכנעים שהם רעים. עד כדי כך שיש אנשים בעמדות כוח במדינת ישראל שאומרים שהם רואים מגמות שמזכירות להם את גרמניה הנאצית. אז כמובן, אם אנחנו מבינים שהמיתוס הנוצרי ממשיך לתפקד מאחורי הקלעים. בסדר? טוב, אבל בכל מקרה, הרמח"ל, לצערו הרב, היה עוד רחוק מהמצב שלנו, הוא היה בגלות. הוא אומר, ואורך הגלות מורה לכאורה על זה, הוא מפחיד הלבבות שאינם חזקים באמונה האמיתית. כל הדברים האלה מנוגדים לייחוד, כי זה כביכול אומר, למשל, התפיסה הנוצרית אומרת שאלוהים מוכרח להפר בריתו על ידי מעשה בני אדם. לא, כי התפיסה הקודמת לא מדברת בכלל על אלוהים. אלוהים בכלל לא מושפע. לפי התפיסה הרביעית, אלוהים ועוד איך מתעניין במה שקורה. מתעניין, פועל, אבל יש לו מגבלות. אם ישראל יהיו רשעים, הוא חייב להפר בריתו. בסדר? זאת הדעה הרביעית. הדעה החמישית. אגב, שימו לב שגם בטענות האלה יש ניצוץ של אמת. כל פעם צריך לברר מה נקודת האמת שבזה. מה זה שייך? כי הוא רוצה לחזק את הקורא. הקורא חי בזמן הגלות, לפחות בזמן שהוא כתב את זה. והוא יודע עד כמה שזה מערער את בני האדם. אז הוא אומר, אנחנו יודעים שזה מערער אותך. זה גם טוב, נכון? לפחות הקורא אומר, סוף סוף מישהו שמבין אותי. הדעת החמישית. הנקודה הנכונה היא שכשעם ישראל מתנהג לא כראוי, אז הקדוש ברוך הוא מכסיח להם את הצורה, מזורק אותם לגלות, לא? זה לא נקודת אמת? טוב. הדעת החמישית היא דעת... לא אמרת לי שיש לך את המהדורה בירוק. למה? כי הסתרת אותה, אז לא יכולתי לעזור לך. כן, טוב. הדעת החמישית זה המהדורה של הרב פרידלנדר. כן. הדעת החמישית היא דעת פושעי ישראל, אותם שהיו מכירים את קונם ומכוונים למרות בו. זה, השיטה הזאת היא היום לא כל כך מצויה, זה מה שנקרא גנוסטיקה, גנוסטיקאים. בימי בית שני היו כאלה, ו יש לזה, יש ביטוי לתפיסות שלהם בכתבי ים המלח. גם בנצרות בראשיתה היו תופעות גנוסטיות. ועד היום הזה יש כל מיני זרמים, בדרך כלל מחתרתיים בעולם, שממשיכים את התפיסות הגנוסטיות. עכשיו, מהי התפיסה הזאת? דת פושעי ישראל, אותם שהיו מכירים את קונם ומכוונים למרוד בו. כאמון. עכשיו, איפה מצאנו זה? אצל, יש אגדות, למשל על אמון, שאמר, כלום אני עושה אלא להכעיס את בוראי וכל דכוותי. כן, טוב, זה אמון בן מנשה מלך יהודה. כן? אמון מלך יהודה, בן מנשה מלך יהודה, אביו של יושיהו מלך יהודה. הוא היה אדם מאוד רע. והוא בא על אמו. שאלה אותו אמו, כלום הנאה יש לך ממקום שממנו באת? הרי אדם לא מתאווה לאמו, אלא אם כן הוא מעוות לגמרי, אבל אמון לא היה, כנראה לא היה מעוות. אז הוא הסביר לאמו, אני עושה את זה רק כדי להרגיז את הקדוש ברוך הוא. אז זה צריך להיות קצת מטורף, לא? כדי לרצות להרגיז את הקדוש ברוך הוא. אלא זאת מחשבה שאומרת שיש כוח באדם לשנות את הרצון האלוהי. עד כדי שהוא יוכל גם להרגיזו.
הוקרא כתיב למרות עיני כבודו, שהיו חושבים שיוכלו לעשות נגד רצונו חז ושלום, ויחעיסוהו במעשיהם הרעים, כמי שמכעיס את חברו בעל כוחו. זה מוצאים גם את זה אצל נמרוד, שעל נמרוד נאמר יודע את ריבונו ומתכוון נמרוד בו. בסדר? יש לפעמים בספרות המאוחרת בסוף המאה ה-18 תחילת ה-19 רואים ספרים אצל הגויים של כופרים, של אתאיסטים, אבל יש להם איזה מין תענוג ספרותי כזה כל הזמן לדבר נגד אלוהים ולגדף. יש את השאלה, אם אתה לא מאמין באלוהים, אז למה אתה כל כך רוצה לגדף אותו? אז מה אכפת לך? הרי זה פיקציה לדעתך. אז את מי אתה רוצה להרגיז כאן? אתה רוצה אולי להרגיז את המאמינים, אבל המאמינים כנראה לא יקראו אותך. אז מה, אז נגד מי זה עובד? כן? כל הכללות האלה. בכלל זה שאלה לגבי האיסור שיש בתורה, איסור הגידוף. כן? הרי אסור לגדף, גם גוי אסור לו לגדף. נכון? זה אחת משבע מצוות בני נוח, שנצטוו בני נוח על הגידוף. נכון? מה זה כזה חמור? כי המגדף יש לו תפיסה פסימית של העולם. הוא אומר, מי שברא את העולם עשה אותו לא טוב, עשה אותו רע. ולכן הגידוף הוא חלק מובנה של האמונה במצב העולם. העולם רע. בסדר? היה גם גוי בשם שופנאוור, היה לו כיוון כזה. כן, מה? את האלוהות? זה נכון, אבל בדרך כלל, מי שבאמת אתאיסט לא מגדף כלום. זאת אומרת, המגדף כבר מגלה שיש חוש לקודש. אני יכול לחלל רק אם יש לי חוש לקודש שאני מחלל אותו. לכן צריך לדעת לעשות הבחנה בין סוגי אתאיסטים. מה? מה? נכון, ודאי. אמרנו שלכל אחת מן הדעות האלה יש שורש של אמת. יש ניצוץ של אמת, נכון? אז מצאת את הפסוק שהוא השורש של אמת. ואחרים חשבו להתחזק, כלומר, זה בתוך הדעה החמישית, אבל זה קט אחרת, להתחזק בכשפים וקסמים. ואחרים בידיעת מלאכי השרת ומשמרותיהם. כמו שאמרו במדרש, שהיו אומרים לירמיהו, אנא מקפלה חומת מיה, אנא מקפלה חומת נורה. זאת אומרת, כשירמיהו היה מזהיר שיבואו הבבליים, הכסדים, ויחריבו את ירושלים ואת המקדש, הם היו אומרים, אנחנו יודעים, יש לנו היכרות טובה עם המלאכים, אני יודע, יש לי יחסים טובים עם המלאך הממונה על המים, זה אומר יש לי יחסים טובים עם המלאך הממונה על האש, אנחנו נעשה חומת מים, חומת אש, בקיצור. עכשיו, כתוב שבמדרש שהקדוש ברוך הוא בלבל את השרים, שנאמר והחלל שרי קודש. ואז כשהגיעו הבבלים זה לא עבד. מה עושים? כן? כלומר, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז השרים לא עובדים. עכשיו, אז יש מה שנקרא מגיה. מגיה, גם היום, זה לא פופולרי כל כך. כן? היום כבר לא עובדים כל כך על זה, אבל יש עדיין פיתוי. אנשים שעסקו בקבלה מעשית או בקשפים, וזה שלפעמים יכולים לחשוב שיש בידם להכריח את הקדוש ברוך הוא לעשות שינוי. יש דוגמה מעניינת שרמח"ל לא מביא אותה, אבל היא מעניינת אז אני אביא אותה. זה בסדר? להביא משהו שרמח"ל לא מביא? אני יכול. היה בימי ירמיהו נביא בשם חנניה בן עזור. חנניה בן עזור סיבך את ירמיהו מאוד. למה? כי חנניה היה נביא אמת, שהפך לנביא השקר. צריך להבין מה יכול להביא אדם שהוא נביא אמת
להחליט יום אחד להיות נביא השקר. זה לא הולך ברגל, כן? שקרן, בסדר, אבל אתה נביא אמת, אז מה קרה לך שפתאום החלטה להיות נביא שקר? על מה היה הוויכוח? ירמיהו היה אומר, אשכם וערב, שצריך להיכנע למלך בבל. כי הכלים, כבר מלך בבל שדד את כלי המקדש, הביא אותם לבבל, עדיין המקדש עצמו עמד על תילו והמשיכו לעבוד בו, אבל כלי השרת נלקחו לבבל, יחד עם הגלות הראשונה של יחוניה מלך יהודה, וירמיהו כל הזמן אומר, תיכנעו, תיכנעו. וחנניה עמד מולו בהר הבית, ואמר לו, כה אמר השם, השנה יחזרו הכלים מבבל לכאן, ולא צריך להיכנע ולא כלום. ירמיהו נמצא בצרות. הוא אומר לחנניה, ההוכחה שאתה נביא שקר, זה שהשנה אתה מת. טוב, זה טענה טובה. אם חנניה ימות, אז יתברר שירמיהו צודק. חנניה לא ימות, ירמיהו אכל אותה. נכון? מה קרה? חנניה מת בחודש השביעי. מה זה החודש השביעי? מה? זה תשרי. אז כבר התחילה השנה הבאה. השאלה היא מתי מתחילים את השנה. ירמיהו לא אמר, האם השנה זה השנה שמתחילה בניסן, או זה השנה שמתחילה בתשרי. אז חנניה עכשיו מבלבל את ירמיהו, הוא מת בתשרי. עכשיו יותר חזק מזה. חזל אמרו שחנניה מת באמת בערב ראש השנה, בכפתת באלול. וקצת לפני שהוא מת, הוא אמר לבני ביתו להסתיר את מותו עד למחרת. כדי להכחיש את נבואת ירמיהו. אז פה זה דבר מאוד לא מובן. כלומר, אתה הרי רואה שנבואת ירמיהו מתקיימת. אתה הולך למות. לפחות תודה. מה אתה רוצה עכשיו אחרי מותך עוד להרגיז ולהפריע לירמיהו? אני חושב שפה היה משהו אחר לגמרי. הרבה יותר עמוק. חנניה כעס על הקדוש ברוך הוא. למה אתה לא מציל אותנו במלחמה הזאת? למה אתה נותן לכלים להיות בבבל? אז אני אכריח אותך להחזיר את הכלים מבבל, כי אותי מחזיקים כנביא אמת, ואתה לא תוכל ללכת נגד ההלכה שלך, שנביא האמת אומרים את האמת. עכשיו, אתה ממית אותי ערב ראש השנה, אז אני אפרסם שמותי היה רק ביום ראש השנה, ואז אתה תהיה מוכרח. כיוון שהעם מחזיק אותי כנביא האמת, אתה צריך לקיים את דבריי. זאת אומרת שחנניה היה אדם עם גאווה לאומית מאוד גדולה. הוא רצה את טובת עם ישראל בעצם. צריך להבין את זה. אז זאת אומרת, עד כדי כך אהבת ישראל, שזה יכול להביא אותו לעיוות הזה. בסדר? עכשיו, למה אני אספר לכם את זה? כן, כדי לתת הדגמה, שמקרה יפה, שלא הובא על ידי רמח"ל, אבל זה גם דוגמה. לניסיון לכפות את אלוהים לעשות כרצוני. יש אגב ניצוץ של אמת בדבר הזה. אתם מכירים את הסיפור על חנה. חנה, אין לה בן, היא אומרת, השם צבאות אם תראה בעוני אמתך. חזל אומרים, מה זה אם תראה בעוני אמתך? זה איום. היא אומרת לו, אם אתה לא פוקד אותי, מעקרותי, אני אסתר עם אדם אחר. מה זה אסתר? כנס לייחוד, כן, בחדר סגור. ואז בעלי אלקנה יהיה מוכרח להביא אותי אל המקדש בשילו, כדי לעשות לי את בדיקת הסוטה. ומכיוון שבאמת לא אחתה עם אותו אדם שאסתר עמו, אז אתה תצטרך לקיים מה שכתוב בתורתך, וניקת ונזרע זרע, שאם הייתה עקרה, תלד. אז היא רצתה גם כן להכריח את הקדוש ברוך הוא על ידי עבירה שהיא תעשה, שהיא תיכנס להיריון. בסדר? אז זה גם כן משהו דומה. אז, אבל שם זה כשר, נכון? שם זה כשר. אפשר להבין, למה כשחנניה עושה את זה, זה לא בסדר, וכאשר חנה עושה את זה, זה בסדר. כן? כי צריך לדעת מה הכיוון של ההיסטוריה.
יש פה איזה ממד נוסף שצריך להכיר, לאן ההיסטוריה הולכת. וחנה יודעת שהיא צריכה להוליד את, ללדת את שמואל שימשך את מלכי ישראל, ואילו חנניה לא מבין שזה הזמן של הגלות. טוב. ואומנם, יש אגב משהו קרוב לזה, אבל נעשה על ידי צדיק. זה חוני המעגל, נכון? נשבע אני בשמך הגדול שאיני זז מכאן עד שתרחם על בניך. וזה הלך, זה עבד, נכון? חוני המעגל הצליח. מה? חוני וחנניה? וחנה? לא חשבתי על זה. זה רעיון יפה, יכול להיות שיש איזה קשר, אני לא יודע. מה? על מי את מקשה? איך חנה עשתה את זה? אבל היא אמרה זה כתוב בתורה. אז זה במשיך, אז כן, לפעמים זה עובד. כן, כי הרי זה מה ש, זה מה שאמר שמעון בן שטח לחוני המעגל. הוא אמר לו, אלמלא חוני אתה, גוזרני עליך נידוי, אלא מה העשה שאתה כבן המתחטא לפני אביו, ואביו עושה רצונו. כלומר, זה כאילו הקדוש ברוך הוא החליט לשחק עם הילד. מספרים על ילד שאבא שלו משחק איתו עם תפוח. מה עושה הילד? מברך, בורא פרי העץ, אז האבא נותן לו את התפוח, מוכרח. כן? אז אותו דבר אנחנו עושים ביום הכיפורים. ברוך אתה השם, מלך מוכל וסולח. אז הוא מוכרח. כן. אז צריך להבין שיש צד כזה בהנהגה האלוהית, רק שזה רק צד. בסדר. אז זה בסדר, זה אפשר ודאי להגיד. נכון. ואומנם, המאמין בייחוד, עכשיו אנחנו, אחרי שראינו את חמש השיטות, עם ענפיהם, ואומנם המאמין בייחוד, הוא מבין עניינו, צריך שיאמין שהקדוש ברוך הוא, הוא אחד יחיד ומיוחד. טוב, כאן אחד יחיד ומיוחד זה מושג קצת רחב, אבל בינתיים אין צורך להיכנס לפרטים. שאין לו מונע ומעכב כלל ועיקר בשום פנים ובשום צד, אלא הוא לבדו מושל בכל. זאת אומרת שהוא מושל גם כשהוא מחליט לא למשול. זה למשל, זה אחת הטענות, זה אחת התשובות שנותן הרמב״ם נגד הטענה המוסלמית. כן? הטענה המוסלמית הסונית היא שלא ייתכן שיש בחירה חופשית לאדם, כי אם יש בחירה חופשית זה אומר שאלוהים לא שולט בכל. זה הטענה המוסלמית. על זה עונה הרמב״ם, לא נכון. כי אלוהים הוא זה שרצה שיהיה לאדם חירות. אז זה לא סתירה לשלטונו. אם היית אומר שכנתון ראשוני האדם הוא בן חורין ואין ביכולתו של האדם, של אלוהים, לבטל את חירותו, אז היית צודק, זה סותר. אבל מאחר וחירות האדם היא חלק מרצון הבורא, אדרבה, זה מראה את גדלותו עוד יותר. כשאלה המפורסמת ששאלו פעם המשכילים את הצמח צדק. האם אלוהים, זה שאלה אגב שהיא לא התחילה מהמשכילים ולא עם הצמח צדק. זה שאלה, זה קושיה מפורסמת, עתיקה. האם אלוהים יכול לברוא אבן שהוא לא יוכל להרים אותה? אז יש כל מיני פלפולים, לוגיים, האם בכלל משפט כזה יכול להיאמר, לא יכול להיאמר. והלוגיקנים, במיוחד החל מרסל ואילך, התחילו לדון בשאלות האלה והתבלבלו. אבל שאלו את הצמח צדק את השאלה הזאת. והוא ענה בתשובה חסידית כמובן. למה הוא ענה בתשובה חסידית? כי הוא היה אדמור. איך אדמור יכול לענות תשובה לא חסידית? אז הוא ענה, בוודאי שהוא יכול לברוא אבן כזאת. הוא ברא אבן כזאת. וזו הבחירה החופשית. הבחירה החופשית זה אבן שאלוהים ברא. הוא לא יכול להרים אותה. בסדר? מה? ודאי יכול לשאול לבחירה מהאדם.
בסדר, יכול לשלול, אבל הוא לא שולל, זה הכוונה. בסדר, בסדר. אני אגיד, יש במורה נבוכים שאלה. שואל הרמב״ם על הפסוק, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותה מלחמה, ושבו מצרימה. שואל הרמב״ם, מה זה בשביל אלוהים, שעשה 10 מכות במצרים, מה זה בשביל אלוהים לתת גבורה בליבם של בני ישראל? פן ינחם העם בראותה מלחמה. תן גבורה, תן להם שתי מנות של גבורה, והם יוכלו להילחם מהפלישתים. אומר הרמב״ם, הקדוש ברוך הוא מוכן לעשות כל הניסים שבעולם, אבל הוא לא מוכן לבטל את הבחירה החופשית של האדם. נכון. עכשיו, הקושיה זועקת. מה הוא עשה עם פרעה? הוא גם שלל את הבחירה החופשית של פרעה. אז מה אתה אומר שהקדוש ברוך הוא לא מוכן לבטל את הבחירה החופשית של האדם? אלא כנראה, אני הולך פה לפי צורת ההיגיון של הרמב״ם בשמונה פרקים, אלוהים היה צריך להראות פעם אחת שהוא מסוגל. עכשיו הוא לא עושה את זה. תדעו לכם, אני יכול לבטל את הבחירה החופשית של האדם, ולפעמים זה קורה, אני מעדיף שלא. בסדר? אלא אם כן יש הכרח היסטורי. כי להיות גיבור זה דבר שאני בוחר בו. אתה בוחר ברצון, אבל... אתה מה? זה הרצון, על זה מדובר. אני, כלומר, אדם נמצא מול סכנה. יש שתי אפשרויות. או שהוא מתמודד עם הסכנה, תוקף את הסכנה, או שהוא בורח. אם הוא בורח, אז הוא לא גיבור. אם הוא תוקף, הוא גיבור. נכון? בבחירה שלו. נכון. נכון. יכול להיות שהוא הכין את עצמו למצבים האלה, אבל בסופו של דבר זו החלטה של האדם. בכלל, זה דבר מעניין. יש הרבה מידות, נכון? מידות טובות. מידות טובות, מידות רעות. גאווה, מידה רעה. ענווה, מידה טובה. מעטים הספרים שבהם מונים את הגבורה בין המידות הטובות. הרמב״ם הוא אחד היחידים שבמפורש כתב את זה. שלהיות גיבור זו מידה טובה. תגידו מובן מאליו. בסדר, אבל אחרים לא כתבו, כן. מה נעשה? כי בזמן הגלות זה לא היה רלוונטי. בגלות טוב להיות פחדן, לפחות אתה חי. אתה נסה להיות גיבור בגלות, על אחדיך. אבל הרמב״ם, הוא רואה את הדברים מעבר להיסטוריה המיידית, הוא רואה את ההיסטוריה כוללת, כן? למה? אדרבה, הוא רצה שנדע את זה. כן. לא הבנתי, אם... אם היה המקרה עם פרעה, איזה מקרה? כן. שאין מחירה חופשית, נכון? זה קורה. אבל זה ברצון השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הודיע, אני רוצה לקחת את הבחירה החופשית של פרעה. יכול או לא יכול? יכול. מה זה אומר? שבאמת גם כשיש בחירה חופשית, היא ברצון השם, ברשותו. בסדר? מה הכוון? טוב, אז זה מה שאומר כאן רמח"ל, ואומנם המאמין בייחוד, הוא מבין עניינו, צריך שיאמין שהקדוש ברוך הוא אחד יחיד ומיוחד, שאינו מונע ומעכב כלל ועיקר בשום פנים ובשום צד, אלא הוא לבדו, מושל בכל. לא מבעיה שעד רשות נגדו חס ושלום, כן, תגיד, בסדר, אנחנו רואים, אין משהו שאין אל שני, או אל מתנגד, הטבע או האלים וכדומה. אלא הוא עצמו בורא הטוב והרע. הדבר הזה הוא לא פשוט. יש פסוק מפורש בספר מגילת איכה. מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. נכון? אז מה שהקדוש ברוך הוא לא המקור של הטוב והרע. מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. פסוק באיכה. אבל יש פסוק הפוך, בישעיהו.
השאלה על מה שמים את הדגש. אז רמח"ל שם את הדגש על הפסוק בישעיהו. כי עניין הכתוב, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, אני השם, עושה כל אלה. אז גם הרע הוא חלק מהנהגה. זאת אומרת, אם אתה באמת מאמין בייחוד, אתה צריך להבין את משמעות הרע. ואז יוצא לפי זה שהעיסוק ברע הופך להיות לא איזה תירוץ של קושיה מכאיבה, אלא דבר מחויב להבנת עניין הייחוד. אם אתה לא תבין את סוד הרע, לא תוכל להאמין בייחוד באמת. יוצא שהנושא של הספר, שהוא הסבל האנושי, זה הופך להיות משהו עקרוני באמונה. כן, בבקשה. עד רבה, אם השם הוא שולט בכל, אז הרע זה הוא עשה. מתנגד לטוב, לא מתנגד לשם. זה הקושיה, נכון? אבל אי אפשר להימלט מהקושיה, זה מה שרוצה לומר. זאת אומרת, אי אפשר להגיד, הרע נדמה לך שיש רע, או הרע זה בא מהנברא, או הרע זה גורם אחר. אי אפשר להגיד את זה. כן? מוכרחים לתפוס את ההנהגה האלוהית, והכוללת גם את הרע. זה דבר מעניין, שבמיוחד אחרי השואה, שאנחנו מבינים עד איכן הרע יכול להגיע, שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, האם רבותינו ידעו על האפשרות של השואה? התשובה היא, כן. הם כתבו על זה. כלומר, יש הרבה מאוד מקורות, אם רואים רטרואקטיבית, שמדברים על זה במפורש. יש אפילו ספר שלם של רמח"ל עצמו, שנקרא מאמר הגאולה, שבו הוא מתאר את השואה. עכשיו, אבל בכל זאת, הדיבורים על השואה תמיד נאמרו מתוך רתיעה מסוימת. כאילו לא רוצים לדבר על זה. איזה מין צניעות ביחס לשאלות האלה. לעומת זה, האם תקום מדינת ישראל? הדבר הזה לא ברמז, אלא במפורש. כל התנ"ך כולו, כל דברי חז"ל, מלאים מזה שהקדוש ברוך הוא התחייב לתת לנו את הארץ הזאת ולהוציא אותנו מהגלות, כך שהקמת מדינת ישראל לא הייתה סוד. אז בכל זאת, שני המאורעות, השואה והקמת המדינה, היו מאוד צמודים זה לזה. אז למה על האחד מדברים במפורש ועל השני בצניעות? כי לא רצו, לא, אני רוצה לענות על זה. התשובה היא, משום שכבוד אלוהים אסתר דבר. כלומר, מפני כבודו של הקדוש ברוך הוא, שלא רצו יותר מדי לדבר על האחריות שלו בדבר הזה. כן? כי זה יכול להתאפס בצורה רעה. אבל בכל זאת אי אפשר שלא להבין את המשמעות האלוהית של המאורעות. בסדר? אנוכי אסתר אסתיר פניי וכדומה. אז זה מה שהוא אומר כאן. אתה מוכרח לתפוס את הנושא של הרע כנושא רציני. לא, באיכה המשמעות היא אחרת לגמרי. הרעות והטוב, אומר הרמב״ם, הכוונה למעשים הטובים והרעים של האדם. והוא מוכיח את זה שם בשמונה פרקים לפי ההקשר של הפסוק. הפסוק שלפני והפסוק שאחרי. בסדר? זה הרי מתחיל שם, מה יתעונן אדם חי? אדם על חטאיו, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשוב עד השם. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, ובורא רע, אני השם עושה כל... אגב, גם אתם רואים בברכות של קריאת שמע, פרקת יוצר אור. אז איך אומרים? יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. למה אתה אומר ובורא רע? כי כשאמרתי הכל, כללתי הכל. אז כולל גם את הרע. אז למה אתה לא אומר במפורש? הפסוק אומר במפורש. למה אתה לא אומר? לא נעים. נכון? זה מה שהגמרא אומרת. לשון נקייה. לשנה מעליה. לא רוצים לדבר איתם. כן. אני לא יודע. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לברר. בשביל זה יש ספר לפנינו. אם זה לא היה כתוב בספר, לא היה אכפת לי לדבר על זה. אבל ברגע שמישהו כותב במקומי, אז אני מרשה לעצמי עצלות מוחלטת ולהעביר את זה למחבר. כן. שאין אחר תחתיו שיהיה לו שליטה בעולם, דהיינו שאין שום שר ולא שום כוח שני, כמו שחשבו עובדי עבודה זרה.
ולא עוד, אלא שהוא לבדו משגיח על כל בריאותיו והשגחה פרטית, ואין שום דבר נולד בעולמו אלא מרצונו מידו, ולא במקרה ולא בטבע ולא במזל, אלא הוא השופט כל הארץ וכל אשר בא. וגוזר כל אשר יעשה בעליונים ותחתונים עד סוף כל המדרגות שבכל הבריאה כולה. ומעוצם ייחוד שליטתו הוא שאין לו שום מכרח וכפי הכלל, וכל סדרי המשפט וכל החוקים אשר חקק כולם תלויים ברצונו, ולא שום מוכרח בהם כלל. הנה כשרוצה משעבד רצונו כביכול למעשה בני האדם כעניין ששנינו והכל לפי רוב המעשה, וכשהוא רוצה אינו חושש לכל המעשים, הוא מטיב בטובו למי שרוצה, וכמו שאמר למשה רבינו עליו השלום, וחנותי את אשר אחון אף על פי שאינו הגון. טוב, אם זה ככה זה בלגן מוחלט. אז מתי כן, מתי לא? בכל זאת יש, צריכה להיות איזושהי, לפחות שיגלה לנו קצת משהו מהנהגתו. אבל פה לכאורה זה מבהיל מאוד מה שהוא אומר. אז הכל אפשרי, נכון? וכבר נאמר, אם חטאתה מה תפעל בו, וראו פשעיך מה תעשה לו, ואז נאמר, יבוקש את עוון ישראל בינינו, כי אסלח לאשר אשאיר. וכן נאמר, למעני למעני אעשה, כי איך יחל? אנוכי אנוכי ומוכר פשעיך למעני, וחטאתך לא יזכור. וכן נאמר, ומשתית עוון הארץ ההיא ביום אחד. טוב, אז אם ככה, יש פה, הוא פותח את הנושא עוד יותר. כלומר, לא רק שהוא אחראי על הכל, על הטוב ועל הרע, הוא יכול גם, הוא לא משועבד לשום חוק, הוא עושה מה בראש שלו. אם זה ככה, מה המשמעות של עולמנו? איפה השכר והעונש? נכון? כל זה לכאורה מאוד לא הגיוני. אל תדאגו, לכל השאלות האלה רמח"ל נותן תשובות בהמשך. שלום.